טוב, פינתנו השנייה זה תמיד הפינה של דודי פטימר, שהוא צדיק מוזיקה, בן אדם שמעמיק בשורשים ולומד על יוצרים ונגנים וזמרים ואנשים שהשתתפו בתעשיית המוזיקה שלנו. יש לו את הדודיפדיה ויש לו ערוץ יוטיוב מאוד מעניין, והוא גם מרצה ברחבי הארץ, בכלל מפעלותיו רבים, וגם המון פינות בכל מיני תוכניות רדיו מתחרות ואחרות. ובקיצור, ולנו הוא תמיד מביא איזה פנינה, איזה משהו מיוחד. אנחנו, יש לנו אוזניים מאוד נדיבות, ואנחנו אוהבים לשמוע דברים שונים ומיוחדים, וזה השעתיים האלה, כל המוזיקה היא באמת קצת אחרת. אז שלום לך, דודי פטימר, מה שלומך? מה העניינים? הכל מעולה, האמת. שבח לאל. כן, שבח לאל, והיום הבאתי דווקא גלגולו של שיר. הרבה זמן לא עשינו את זה. נכון. אז איזה שיר אנחנו מגלגלים היום? אז זהו, אתה זוכר את על כפיו יביא? זו שאלה רטורית. אתה זוכר את על כפיו יביא? בטח. יריב כזוהר? זה אליהו הנביא. בדיוק. אז קצת רקע על השיר הזה. זה שיר שכתב יורם תהרלב, הלחין יאיר רוזנבלום. איזה לחן. ואיבד אלכס וייס. וואו. השיר הסתתף בפסטיבל הזמר, שהיה אז הפסטיבל של המדינה, בערב יום עצמאות 1969. וואו. בפסטיבל הוא הגיע רק למקום הרביעי. 69 אמרת? כן, 69. לפני 51 שנה, בפסטיבל הוא זכה מקום רביעי. מקום ראשון היה יורם גאון עם בלד על החובש, שזה כן. שיר די כבד לפסטיבל, אבל זה עניין אחר. ברור. והשיר, אבל למרות שהוא זכה מקום רביעי, הוא זכה בתואר שיר השנה במצעד השנתי של גלי צהל וכל ישראל במקביל. זה היה באמת קלאסיקה מהרגע הראשון. לגמרי. מה שמעטים יודעים, שהלחן בשיר הזה הוא למעשה הוקלט כבר בשנת 1967, כלומר שנתיים לפני זה. מה, בלחן במנותק כאילו? מהמילים של תהרלב? אותו לחן של יאיר רוזנבלום, מילים אחרות של אבי קורן. וואלה. לשיר קראו במקור כיפה אדומה. כיפה אדומה. כיפה אדומה, כן. זה שיר שביצעה זמרת בשם דליה אורן. היא היום גרה באוסטרליה. היא הייתה אז די פעילה, היא הופיעה בקזבלן, במחזמר של עם יורם גאון כמובן, של גודיק, ברכב שנקרא חיות שמר, והייתה די פופולרית בתקופה ההיא. ובשיר הזה שכתב אבי קורן, עם אותו לחן של יאיר רוזנבלום, שאותו נשמע בהמשך, יש שם את המשפט, זה פשוט לא מובן, כי היום משתכרים לא מפרח, כי אם מ-LSD וחשיש. LSD וחשיש בשיר של אליהו הנביא? כן, לא, במקור זה לא מדבר על אליהו הנביא. כן, אבל זה הלחן של אליהו הנביא. היה שם LSD וחשיש לפני שניקו את החדר? בדיוק, ותחשוב שמדובר על שנת 67. ישראל של אותן שנים לא היה את הדבר הזה כל כך. זה מילים מאוד רמזניות ומאוד בוטות. בתקופה היא, נכון. לגמרי. גם עכשיו זה מתאים להיפופ יותר מאשר למיינסטרים. אבל בוא נגיד, שנות ה-60 זה היה הרבה יותר חמור. לגמרי, בטח. ולכן השיר הזה לא עבר את הצנזורה של הרדיו מן הסתם. גדול. והקטע שיאיר רוזנבלום נתקע עם לחן כל כך יפה, והוא ממש רצה, הרגיש שמגיע ללחן הזה משהו יותר, אתה יודע, חשיפה יותר טובה. צודק. ואז הגיע הזמן של פסטיבל הזמר. בתקופה ההיא, כדי לשלוח שיר לפסטיבל, היו שולחים מעטפה עם הלחן, עם הטקסט, והיה חוק שאסור להשתמש בלחן שכבר הוקלט קודם לכן. רגע, אני רוצה להסביר לצופים הצעירים שלנו. מעטפה זה נייר כזה ששמים בתוכו עוד נייר, שמים על זה בול, שזה התשלום לזה, וזה כמו אימייל, רק שזה מגיע באמת עם אנשים ולתוך תיבת הדואר. כן, בדיוק. אז יאיר רוזנבלום החליט, העביר את הלחן ליורם תהרלב, שכתב את, כמובן, את המילים הידועות על הנגר, והגיש את זה לפסטיבל. המזל שלו היה שאז לא היה עידן הרשתות החברתיות, לא היה יוטיוב, גוגל, לא, והם לא ידעו שהשיר יצא לפני כן. זאת אומרת, בשם דליה אורן שהקליטה את כיפה אדומה. גדול. זאת אומרת, הרי עשו, הוא יודעים, זה לא היה עובר אגב. ברור, כי זה היה אמור להיות לחן מקורי שמוגש במיוחד לזה. הם לא ידעו שזה הוגש לפני כן, וואו, ואי אפשר היה לבדוק במאגר של אקום, כי המאגר לא היה ממוחשב. נכון, לא היה גדול. דברים שאפשר רק אז, רק פעם, אפשר בעידן הטרום פקסים אפילו.
כן, והשיר התקבל, רבקה זוהר ביצעה אותו, והפכה אותו לקלאסיקה שכולנו מכירים, ודחתה באמת לאין ספור ביצועים. אז אנחנו נשמע עכשיו את הלחן, נכון? רק תן לי לציין שיש ביצוע נוסף עם מילים, שאני קורא מילים אחרות, בשם רציתי אותך, שביצעה ניר הגל. ואת זה לא שמעתי, את זה לא צריכתי להשיג, זה הוקלט גם בכל ישראל, מעניין. אם מישהו מוצא את זה, אז אני אשמח לשמוע. תקשיבו, דודי פאטי אומר, מחפש את רציתי אותך, של נירה גל, על פי הלחן של על כפיו יבי, ועכשיו אנחנו נשמע את הביצוע של... דליה אורן, כיפה אדומה, שימו לב למילים, זה חצוף, יחד שוף. טוב, תודה רבה לך דודי פאטי אומר, ברוך תהיה, קובי. צדיק מוזיקה שכמוך. תודה קובי, שבת שלום. להקשיב טוב טוב. אל תפחדי, כלל כיפה אדומה, כבר אין שום סכנה לטייל ביערות. אומרים שביער היום משום מה לא מוצאים אף זאב שמפחיד נערות. זאבים לא יפחידו היום נערות, כי בגן החיות הם סגורים כבר שנים. אך את סבתא את גם לא תוכלי כבר לראות, כי הסבתות סגורות במושב וקנים. הם אינם מבינים גם כיפה אדמונית, זה יער גדול של עצים ירוקים. זה להם לא מובן, זה גם לא הגיוני, כי יודעים הם רק יער קורדי שחקים. וכיצד זה כתב לך פרחים לזרים, וכיצד השתכרת מריחות של נרקיס. זה פשוט לא מובן, כי היום משתכרים לא מפרחים, מלסטים וחשיש. מ-LSD וחשיש היא אמרה עכשיו. אולי תקפצי קצת כיפה אדומה ותראי בעצמך איך שכאן מתקדמים, איך שכל הילדים הקטנים לדוגמה לקולו של כל טמפל הטוב נרדמים. הם אינם פוחדים כמו כיפה אדומה מזאב שגרם לה לראות ולבחות, כי מרוב סיוטים לא יודעים הם ממה לפחד קצת יותר וממה קצת פחות. וואי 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 וואי, איזה טקסט מעניין. פששט, מעניין מאוד הדבר הזה. טוב, הגענו לפינתו.